לכם ילדים? מה שלומכם? אחת, שתיים, חמש מאות, קבלו בברכה את האותיות. א' אוהל, ב' זה בית, ג' זה גמל גדול, מהי ד' זוהי דלת שפותחת את הכל. שפרחו לי בחולות זין חד, שתיהן ביחד זהו זר חוות זלות. בני השש ובני השבע מציירים בגיר וצבע ויוצאות במחול מחניים. א' א' ב' אותיות 22 א' יוד זה יופי, כף זה כן ולמד לא, מם ונון זה מן ונופת, כך לך ותן גם לא. שם ספר עין עין פי פרפר וגם בשוש צד יצחוק על לב שמיים, כוף זה כוף ורש זה במחול מחניים. א' א' ב' אותיות 22 א' ב'. אתה צריך לבוא עכשיו, איפה שין ואיפה תם? שין שלום ותף תודה ונגמרה העבודה. שין שלום ותף תודה ונגמרה העבודה. דש לכל המשפחה ולך לך לדרכך. אני מרים, אני גננת כבר למעלה מ-25 שנים. היה לנו המון קשיים בתחילת השנה, אין זה מבחינת ההורים ואין מבחינת הילדים, ואנחנו ידענו להתאים את עצמנו כצוות, והקמנו משפחה ממש לתפארת, עם ילדים מדהימים, עם התאמה אישית לכל ילד, ואני מאחלת לכם וגם לילדים המון הצלחה, המשך חופשה נעימה, ונתראה בהמשך. שלום, אני אורלי לינדנמן, נשואה לז'אק, ויש לי שני ילדים שיהיו בריאים, דוד ואלן. הילדים שהגיעו לכאן בתחילת שנה, קטנים וטובים וחמודים ונפלאים, נשארו כאלה, אבל עם הרבה יותר עוצמה. שילד מרגיש בטוח, זה הכל, שהוא נמצא במקום 8-9 שעות, והכי חשוב זה להרגיש בטוח פה. בטוח, נאהב, רצוי. זה הדבר החשוב ביותר. אני דורל, אני הייתי סייעת בגן. היינו משחקים פה הרבה בגן, לכל הילדים שצופים בנו. ואני מקווה שגדלתם, תגדלו עוד, ותהיו ילדים מקסימים, ותמשיכו עם השמחת חיים שלכם. זה מאוד חשוב, שיהיה לכם בהצלחה בחיים. היי, שמי דניאלה, מילד מרים. אני מאוד מתרגשת. מה שלמעשה ילדים עם בריאותי, ולא אני לימדתי אותם, עם בריאותי, מה זה סובלנות ואהבה עד אין קץ, אהבה ללא תנאים, אהבת חינם. ואין דבר יותר גדול מזה, ואני נושא את כולם בהצלחה, בהמשך דרכם. שתגשמו כל חלומותיכם, וביי! שמי שוש להב, ואני מורה לתנועה וקצב, ריתמיקה ותנועה מוטורית. הילדים מאוד שמחים שאני מגיעה עם אביזרים תואמים כדי שיהיה להם המחשה, אם זה בנושא קיץ, ואנחנו מדברים על הים, על השמש, על החול, על כל הכיף שיש לנו בקיץ. היא נותנת לכל הילדים חיבוק ענק והמון נשיקות. שיהיה לכם תמיד בהצלחה. לאן שתלכו, תזכרו שהייתם בגן מרים, ואני שואל שעברתי שם תנועה וקצב. להתראות. אני ריטה, ואני עובדת בגן הזה משנת 91. המון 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 שנים. ואני רוצה לברך לכל הילדים שעזבים את הגן. שיהיה להם טוב, הצלחה גדולה בגן החדש, זאת המשפחה שלי את הגן. אז בהצלחה לכולם וכל טוב לכולם. תודה לכולם על השנה הנפלאה. זה החלק הכי טעים. מה? היום יש לנו פסטה
וגזר מבושל, עדיין הפסטה לא בסיר, גזר מבושל, שניצלונים, וזהו, וכריכים שהילדים אוכלים כבר, וירקות. אורי, בן ארבע.
למה? כי הם ירדו לגינה וזה מאוד מגרד להם. היתושים שלנו בגינה הם יקפיאו אותנו הרבה הרבה וזה מאוד מגרד לנו. לא מעט אני אלך לגינה ואני אגרש אותם. תגיד לי ביי. יאלי, בסנוף. אבל נעמיתי, אבל למיני אין פפיון, למיקי מאוס. אוקיי. אתה בגן? תגיד. עוד פעם אני מורד הבד בבית למיקי מאוס, תינוק, כי ממש לא פפיון. תגיד לי ביי. סגיר, בן סלוס. היא שחות הכי גדולה ממני. נועה. כי יש לה טלפון מיוחד, כי יש לה בטריה. רבתי עם ניבים ודפקתי את הראש במצח וקיבלתי מכה. עבדיה חזר לי והתפוח. רק עבדיה והתפוח חזרו לי. היה נימה לקחה אותי לחוף הים. פשוט קפצנו ובאו גלים וקפצנו מעל הגלים. ביי ביי. יש לה זיזים, קוצים, הרבה. מלמעלה למטה, לרוח. עכשיו, פה, את מורה. מי מדברת? פה, את מורה. פריקי.
סובב. הילדים יציגו בפניכם, אנחנו גם מצלמים אותם. אתם הייתם ילדים מיוחדים, למדתם דרך ארץ והטמעתם ערכים. ניצלתם כל רגע וזמן, הפכתם את הלמידה לחווייתית ומעצימה כמובן. בתחילת השנה, הורים רבים היו בערעורים, האם הילדים יהיו שמחים, מאושרים, האם הצוות יעמוד בציפיותינו, היו קשיים והיו חרדות. ואנחנו קיבלנו מתנות קטנות. שתלנו, השקנו וכתפנו פרי. אך כעת ניפרד ונאמר שלום. ניקח את החוויות איתנו לכל מקום. כל סוף הוא התחלה של משהו אחר. בטוחה אני שהכל יסתדר. לי יש פינה חמה בלב עבורכם. וכמובן, אנחנו לא נשכח את ועד הגן. באמת, אנחנו חייבים לומר שוועד הגן נתן
ימים כלילות, עבד גם בשביל הילדים, גם עבורכם. היי! אלופים! שלוש, ארבע, ועובי. Yeah.
מישהו שלח לי מתנות קטנות, רסיסים של כוונה, עיגולים של אמונה, מתנות קטנות. מישהו שלח לי מתנות קטנות, כמו הכוח לקבל את מה שאין, את מה שיש, מה עוד אפשר כבר לבקש. זה עוד יום שישי, מרפסת ועיתון, השמש כמו הדאגות לאט נמחקת, מנגינות פשוטות זוחלות מהחלון, ושום שערה כבר לא תסתיר פה את השקט. מתנות קטנות, מישהו שלח לי מתנות קטנות, רסיסים של כוונה, עיגולים של אמונה, מתנות קטנות. מישהו שלח לי מתנות קטנות, כמו הכוח לקבל את מה שאין, את מה שיש, מה עוד אפשר כבר.